אני אף פעם לא ישבתי עם הילדים שלי וסיפרתי להם כמה דברים עשיתי. היי, אני ענת רובנר ואני יוצרת סיפורי חיים מוזיקליים. זה תהליך מרגש של מפגשים אינטימיים שבהם אנחנו צוללים יחד אל תחנות החיים דרך הסיפורים, הזיכרונות, התמונות והשירים שהיו לאורך כל הדרך. בשלב המפגשים זה הרגע שבו מתחילה ההתרגשות האמיתית. לאט לאט נבנה סיפור. פתאום עולה שיר מן העבר שמעלה דמעות, צף זיכרון שלא סופר מעולם, ואז מגיע יום הצילומים, יום מרגש בפני עצמו. זה תהליך שבו עומדים מול המצלמה ומספרים את סיפור החיים בדיוק כפי שרוצים שיזכר. והשיא? ההקרנה המשפחתית, רגע של התכנסות, התרגשות, גאווה ודמעות. זה לא רק סרט, זו מורשת משפחתית שנשמרת לנצח. זה תהליך עמוק ומרגש שמסתיים בסרט אישי ומלא משמעות לדורות הבאים. יש לכם עדיין הזדמנות להכיר את הסיפור של ההורים שלכם. אל תחכו, תעשו את זה עוד היום. מוזמנים לדבר איתי.